קרוב לשנה למערכת הבחירות בעיריית תל אביב. ועכשיו רוני גמזו, מנהל בית החולים של יחילוב, שרואה את עצמו מועמד לראשות עיריית תל אביב, מתחיל את מסע הבחירות שלו, ומי שיודע, יש עתיד, צריך להגיד את האמת, יש עתיד, יאיר לפיד, הם הקבוצה החזקה ביותר בתל אביב, והיום יוצר את הברית הזו עם השמאל הישראלי, רוני גמזו, ובמה הדברים אמורים? מחר אמורה להיות חנוכת המיון החדש של יחילוב. בהנחת אבן הפינה היה בנימין נתניהו, הממשלה נתנה 100 מיליון שקלים, המיליארדר אדמס נתן כ-100 מיליון שקלים, מחר הולכים לחנוך את את המיון החדש של עיריית תל אביב, יום חג לעיריית תל אביב, יהיה קהל מאוד גדול, חולדאי ורוני גמזו. והזמינו את בנימין נתניהו כמי שבעצם שם את אבן הפינה. ופתאום בימים האחרונים רוני גמזו מתחיל לגמגם אל מול המערכת של בנימין נתניהו. ואני מספר את הסיפור כפי שאנחנו מזהים אותו. הוא מתחיל לספר, תשמעו, יאיר לפיד בא, אני לא קיבלתי מכם תשובה, או כן תשובה, יאיר לפיד בא, ראש ממשלה, יבוא, אין בעיה, מזל ברכה, ראש ממשלה, יבוא, יברך. אתם יודעים, גם הנשיא בא, עוד יותר טוב, יבוא הנשיא הרצוג ויברכו. תגידו, נראה לכם שיהיה נוח לבנימין נתניהו לבוא ולהיות בטקס שכזה? כלומר, הוא מנסה לדחוק אותו? לא מנסה, הוא דוחק אותו. אומרים להם, בטח, למה לא? אנחנו נבוא לטקס, נישא דברים. לא, לא בטוח שאנחנו יכולים שהוא יישא דברים, כי יש סיור. לא יאמן. רק רגע, מה יש בסיור? הולכים, אז גם אנחנו נלך, אין בעיה. מה העניין פה? אבל תשמעו, יש דבר אחד. משפחת רבין תהיה. מה העניין שמיטה להר סיני? חזרנו לרבין. מה העניין רבין כרגע? תראו, בעבר היה פסל בכניסה לבית החולים, ועכשיו עשינו פסל חדש, ודליה רבין, פילוסוף, היא צריכה להסיר את תלות, ומשפחת רבין תהיה שמה על, על, על דובריה, והיא תישא דברים. תגידו, יהיה נוח. אבל משפחת רבין היא זו שקובעת מי הולך לנאום? לא, זה רוני גמזו, לא, רוני גמזו הוא מנהל בית החולים, ובעצם אומר לבנימין נתניהו, שמע, אני בחרתי צד פוליטי, אני בעיריית תל אביב הולך פוליטית עם מפלגת העבודה ועם משפחת רבין, ואני הולך למערכת הזו, אני לא רוצה שתבוא. אני יודע את מעמדך, אני מכיר אותו, אני לא רוצה שתבוא. למרות שאתה הנחת את אבן הפינה, ואז קרקרתי סביבך, ורצתי כדי לקבל את התרומות ולקבל את הכסף מהממשלה, ואתה היית נדבך חשוב. היום אני במקומות פוליטיים. צריך להבין, המערכת הפוליטית, כל כולה מתגייסת, כי הם רוצים לקבוע סדר יום, רוצים לייצר מצב, ולמרות שנתניהו אמר להם, אני אבוא. הם אמרו לו, אל תבוא. רוני גמזו, יאיר לפיד, לצערי אני מקווה שהנשיא הרצוג לא בא, רגע, לא יאיר בלוק לפיד הזה. זה יאיר לפיד או מפלגת העבודה? כי אם קודם אמרת מפלגת העבודה. אמרתי, מפלגת העבודה זה רבין. כן, אמר, אבל גם לפיד, זו, אתה אומר, מדברת, חובר ליש עתיד. גם זו חובר, גם מפלגת העבודה סביב העניין הזה, וגם סביב העניין של יש עתיד בתל אביב. רוני גמזו, בשליחותו של יאיר לפיד, איך אומרים? השתקה, פנים רבות לה.